טוב, היי בנות, ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום אני הולכת לעשות סרטון על פליידו, משהו דומה לפליידו, שזה בעצם פלסטלינה, כן. טוב, אז בינתיים אני אתארגן ונסביר לכם מה צריך. אוקיי, אז מה שאנחנו נצטרך בעצם זה את הפלסטלינות שלנו כמובן, שקוראים לזה בעצם, זה דומה לפליידו, אבל קוראים לזה, בוא נראה, קראזרד, אוקיי, קראזרד. יש לי פה, צריך את הערכה בעצם של הקאפקייק, לא חובה של הקאפקייק, של ההמבורגרים, אז אצלי יש את הכלים שהם מזרקון, ככה, מזרק, מעמד לקאפקייק, כדורון כזה כדור גומי, שאפשר להכין איתו כל מיני דברים, שבלונות, עוד שבלונות, עוד תבנית לקאפקייק ועוד תבנית לקאפקייק. וסטרגר, כמובן שסטרגר כדי לחתוך את כל הדברים, כאילו אם אנחנו נצטרך לחתוך משהו. אז בעצם אנחנו יכולים להכין ערכה של קאפקייק, כל דבר מזה. מזה של קאפקייק, מערכה של קאפקייק, אז אפשר להכין גם ערכה של המבורגרים, גם ערכה של גלידות, זה לא בעיה, אבל צריך שתהיו יצירתיים, ממש צריך להיות עם הרבה יצירתיות. אם לא תהיו יצירתיים זה פשוט לא יעבוד, ואם אתם רוצים שזה יעבוד, אז אתם יודעים, צריכים להיות יצירתיים. כאילו, אם לא תהיו יצירתיים, אז לא יעזור לכם שום דבר, זה לא יצליח, ואתם תתלוננו שאפשר לעשות רק קאפקייק. באמת, תחשבו הכל, כאילו אתם במדבר, תחשבו על כל מה שאתם יכולות לעשות עם הבצק או עם הפלסטלינה. אפשר גם לקנות בצק סוכר ולהשתמש בכלים של הבצק סוכר לפלסטלינה, או שלקנות פלסטלינה ולהשתמש עם הכלים של הפלסטלינה לבצק סוכר. וזהו, אז בואו נתחיל. טוב, אז חפרתי יותר מדי, ונעשה את זה ככה, איך אומרים את זה? מהר. כן, אז מה שאני אצטרך, דבר ראשון, אני רוצה לעשות נגיד ערכה של המבורגרים. במקום קאפקייק אני רוצה לעשות המבורגר. אז אני לוקחת את הסגול, ופשוט מרדדת אותו עם היד ככה, מועכת ומושכת, ולוקחת את הפקק של הסגול, ופשוט שמה אותו עליו, קצת לוחצת, וחותכת עם הסרגל את כל מה שיש מסביב. כמובן זה הפלסטלינה. או תקראו לזה בצק מצדי. אז כן, אחר כך אני ממשיכה ללבן, לפלסטלינה הלבנה, שבמקרה שאני אקרא לזה, אני אף פעם לא מצליחה להפנים את השם, קראזנט, הלבן משמש לי בתור לחמניות, והסגול שימש לי בתור קציצה. עכשיו סליחה אם הלבן יהיה קצת מעורבב עם הסגול, והסגול יהיה קצת מעורבב עם הלבן, בעיקר הלבן יהיה מעורבב עם הסגול, אבל סליחה על זה, ופשוט אני אכין שתי לחמניות לבנות, כי אין לי עוד צבעים, זה פשוט יהיה לא בצבעים המתאימים, כי אין לי עוד צבעים, אני אכין לחמניות לבנות.
כמובן כרוב ועגבניות. כן, עם הלחמניות אני עושה אותו דבר כמו עם הסגול. לכרוב ולעגבניות אני אשתמש בקרייזט. הצלחתי הוורוד בפלסטלינה הוורודה. Oops, I did it again. עבודה ופשוט יחתוך כרוב ויעשה עגבניות, יחתוך עגבניות, וככה אנחנו עושים את ההמבורגר. זה לא הכי קשה בעולם, וגלידות אפשר לעשות גם מהקופסה עצמה של הקרטון של עמדת גלידות. זה ממש לא קשה. אפשר לעשות את זה בשנייה בבית, ממש בשנייה לעשות את זה בבית, במקום לבזבז המון כסף על הרבה ערכות. אפשר לקנות ערכה אחת ולעשות ממנה ערכה שנייה, נגיד ערכת קאפקייקס, ערכת המבורגרים, ערכת גלידות, ערכת פיצות. אין בעיות. אז זהו, אני מקווה שנהנתם, זה הכל הסרטון, ויאללה ביי! טוב בנות, אז אני מקווה שאתם נהנתם מהסרטון. כמו שאמרתי בסרטון, זה לא בעיה להכין ערכות אחרות מערכה אחת. המבורגר. גם להכין סומסום לבן או סומסום סגול. אין בעיה, פשוט אין בעיה. אין ממש בעיות. הבעיות הן שפשוט מוכרים את זה בהרבה כסף. אז בשביל מה? תסבירו לי. טוב, אז אני מקווה באמת שנהנתם מהסרטון. אני אראה את עצמי מהמראה. אז כן, אני מקווה שאתם נהנתם מהסרטון. וזהו, love you, ביי. וסליחה. אז כן, זה הכל הסרטון, ויאללה ביי, אוהבת. שקוט, ביי, אוהבת.